היום אני אדבר על סגולת ברכת הריח. ברכת בורא או מיני או עצי בסמים. מה הסגולות העיקריות ואיך זה קשור לאדם הראשון. הכל בתוך חוכמת הקבלה. ברכת הבשמים והערכתו בכל יום היא סגולה עצומה מאוד. זו פעולה רוחנית ביותר להגנה, לבריאות ולאיזון הנפש. הגמרא במסכת ברכות מ"ג עין ב' קובעת איזה הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו ואינו הגוף נהנה ממנו, ואומר זה הריח. הנה כמה סיבות מרכזיות לחשיבות המצווה הזו בסגולותיה הטמונות בה לפי תורת הסוד. 1. תיקון חטא האדם הראשון. הארי הקדוש מסביר שבחטא עץ הדת נפגמו 4 מ-5 החושים בגוף. 1. חוש הראייה. 2. חוש השמיעה. 3. חוש המישוש. 4. חוש הטעם. אבל חוש הריח הוא היחיד שלא ישתתף בחטא. בגלל שהאדם הראשון הביא מוות וטומאה לעולם מאז החטא, חוש הריח נותר נקי וקדוש, והוא משמש כצינור ישיר שמחבר את האדם חזרה לגן עדן ולחיי הנצח. על פי הקבלה, כוחות טומאה ודינים ניזונים כשהאדם חווה חס ושלום עצבות, או שהוא חווה איזושהי ירידה רוחנית, או שהוא חולה. אז הריח הטוב שמגיע ממקום עליון ביותר, הוא פועל כתרופה רוחנית מיידית. שאתה לוקח בסמים, מברך ומריח, אתה לא יודע איזו פעולה אתה עושה. מטורף. פשוט מטורף. אז על פי הקבלה אין כוחות טומאה כשמריחים את הריח, הם פשוט בורחים, וזו תרופה ענקית. הסרת פחד ובעלה. גדולי המקובלים מציינים שנשיאת בסמים והערכתם, במיוחד בשעת פחד או חרדות, היא סגולה נפלאה להשקיט הנפש, כי הריח מחזיר את הנשמה למקומה, וגם זה עוזר להשלמת 100 ברכות, שזו מתקנת דוד המלך, תקנה די עתיקה לברך 100 ברכות בכל יום. זה עוצר מגפות וכל מיני חס ושלום צרות בעם ישראל. לכן זה משלים את 100 ברכות. אז לברך את ברכת המינים, את ברכת הבשמים, זה עוזר גם להשלמת 100 ברכות כשמברכים על בשמים. והדבר הרביעי, החזרת האור הרוחני במוצאי שבת. אנחנו משתמשים בהבדלה במוצאי שבת בבשמים, אבל זה לא סתם. אתם מבינים את הכוח הגדול שבברכת הבשמים ובהערכתם? בכניסת שבת, כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו מקבלים נשמה יתרה. זה אור גדול, אור רוחני גבוה. אבל במוצאי שבת, הנשמה היתרה הזאת עוזבת אותנו, ומותירה את הנפש במצב של חולשה וצער. אבל ברכת הבשמים בכל מוצאי שבת נועדה לסעוד ולהחיות את הנפש הכואבת, כדי שלא תיפול לעצבות ותסכול עם תחילת השבוע. שאלה, איך מברכים נכון? תשובה, בורא עצי בשמים זה על צמחים ריחניים שגדלים על עץ או שיח קבוע עם גזע קשיח, כמו הדס, רוזמרין או לואיזה. ב' עשבי בשמים. מה זה עשבי בשמים? עשבי בשמים זה צמחים שיוצאים ישר מהאדמה, ממש רכים כאלה, צמחים רכים כמו נענה או מנטה. והדבר השלישי זה מיני בשמים. מה זה מיני בשמים? ברכה כללית שמיועדת לתערובות של כל מיני בשמים, או בשמים סינתטיים, או במקרים בהם יש ספק לגבי מקור הריח. אז מברכים מיני בשמים.
זאת אומרת, מיני בשמים זה לקחת גם מסווה בשמים וגם עצי בשמים, והכל ביחד לערבב, יוצא לנו פה מיני בשמים. הלאה. על אלו בשמים אסור לברך. תשובה, אנחנו לא מברכים על בשמים שלא נועדו במקורם להנאת הריח של התענוג, או על בשמים שיש בהם איסור הלכתי. לא מברכים על מטהרי אוויר למיניהם, או על דאודורנטים, או בשמים של מתים שהונחו סביב הנפטר כדי למנוע את ריח הגופה. וגם לא מברכים על בשמים של נשים, כדי שלא להביא את הגבר לידי ערווה, שלא יהיה. אבל על בושם של גבר מברכים רק כשמריחים אותו הישר מתוך הבקבוק או בזמן ההתזה. מברכים על בושם של גבר מיני בשמים. להצלחת כל עם ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.